יש משהו שעשית שנשאר סתם? נכון שברגע הזה אכלת אותה. עשית מצווה, קיבלת רפורט. עשית מצווה, קיבלת משהו רע. אח שלי, זה לנסות אתכם, בא אלוקים, אני רוצה לראות אם אתה אמיתי. עשית מצווה כדי לקבל משהו, או שגם אחרי שקרה לך מה שקרה, אתה לא מתחרט על המצווה שלך. אתם יודעים? יש גמרא במסכת קידושין, הגמרא אומרת, סוף פרק ראשון, סוף פרק האישה נקנית, דף אחד לפני האיש מקדש, דף מ' א' עמוד ב'. שם הגמרא אומרת ככה. סליחה, דף מ' עמוד ב', מ' א' עמוד א' זה כבר מתחיל האיש מקדש, איש מקדש ראשי תיבות, מ' א', כן? איש מקדש. שם במ' עמוד ב', הגמרא אומרת, יש משנה. שם כתוב ככה, רבותיי תקשיבו טוב, אם אדם עשה עבירות כל החיים שלו ובסוף ימיו עשה תשובה והוא היה תוהה על מה שהוא עשה, על כל העבירות הוא מתחרט, חפרים לו על הכל. זה כמו שאני אומר לכם תמיד, כולם אוהבים לקרוא את ההתחלה אבל את הסוף מדלגים. כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, אח שלי, מה אתה רוצה? יש המשך. ואלו שאין להם חלק לעולם הבא. לא. מי זה? אתה. אני? מה עשיתי? אתה קורא עיתון ידיעות? כן? אין לך חלק לעולם הבא. משנה מפורשת. קורא בספרים החיצוניים, אין לו חלק לעולם הבא. זה נקרא ספרים חיצוניים. ספר שכתב אותו מין. שם הכל זה נקרא מין. נגמר. כך כתבו כל הפוסקים. מה אתה עושה? אתה קורא ספרים שחיברו אותם אנשים שאין להם שום שמץ של תורה והכל כפירה. זה נקרא ספרים חיצוניים. לא נקרא את כל הרשימה, אוקיי? אבל יש עוד משהו. נחזור לפה. מה כתוב? כולם יודעים. חזר בתשובה בסוף ימיו. חזר בתשובה בסוף ימיו. הכל בסדר. אומרת הגמרא, ויש אחד שהיה צדיק כל ימיו ולא מזכירים לו אפילו מצווה אחת ממה שעשה. מה? אומרת הגמרא, איך זה יכול להיות? בתוהה על הראשונות. אם אדם אומר, אוף, חבל שקיימתי מצוות, באותו שנייה הכל נמחק. שמעתם? הוא יכול כל החיים שלו להיות טנה. יום אחד הוא אומר, לא, חבל שעשיתי. מכה אחת. ראיתם פעם את הבקבוקים שאתה מפיל אחד והכל, הכל נפל? זה בדיוק זה. מה אתה מתחרט על מצוות? לחרטה יש כוח. בין לטוב, בין למוטב, יכולה לעקור עבירות, אבל יכולה גם לעקור מצוות. רבותיי, כל אחד מאיתנו צריך לדעת. אנחנו קטנים, לא מסוגלים להבין מי שאמר והיה העולם. אנחנו רואים עכשיו, רואים חצי תמונה. לחמור אל תראה חצי תמונה. אנחנו חמור מבחינת חומר, חומריים, רואים רק מה עכשיו. אתה יודע מה יהיה בהמשך? אתה מבין? יש לך עיניים כאלה שמסוגלות לראות למרחק כזה?